enter the complex alone. אוקיי, אז מה שהם אמרו בעצם כאן, כל זה היה באנגלית, זה שזה בעצם סוג של ניסוי. ואז אחרי שהסרטון הזה הסתיים, זה הדבר הבא שראיתי. וואו, וואו, אני לא מאמין, אני פה. וואו, אומייגאד. מה זה המקום הזה? מה זה המקום הזה? הכל פשוט נראה פה אותו דבר, וזה ענק, ענק ומסריח פה, וואו. יש פה קולות של אנשים במסדרונות. אני כבר הולך איזה לא יודע, שעה בערך, ואין פה כלום. ברגע שיצאתי מהמעלית ונכנסתי לבקרומס, כשהסתכלתי אחורה, המעלית פשוט נעלמה. אז כל החדר הזה, כל החלל הזה היה פשוט חלל עצום. זה היה סוג של מבוך, כמו שראיתם, ממש סוג של מבוך, והכל היה נראה אותו דבר. באיזשהו שלב, כשהלכתי בערך 20 דקות לתוך החלל, אני כבר לא ידעתי איפה הייתי ואיפה ביקרתי כבר ואיזה סיבוב לקחת, ואם לקחתי ימינה או שמאלה לפני. מה שמטורף בחלל הזה, באזור הזה, בחדר הזה, זה שהוא מבלבל אותך לגמרי. אתם פשוט מאבדים כל הרגשה של מקום או יכולת ניווט בחדר. זה היה פשוט מטורף. עד המצב ש... הבקרומס! לא מעניין אותי לדבר שיחות, אני לא מבינה למה זה... באמת! סופר! זה במרכז! זה במרכז! אבל באמת הבקרומס! בתוך המרכז! במרכז! עד שהגעתי למצב שבו פשוט הייתי צריך לשבת ולנוח. עכשיו למזלי אני ידעתי שהמקום הזה הוא מאוד גדול ומבלבל, לא ידעתי עד כמה, אבל כן הכנתי בתיק שלקחתי מים ואוכל, ככה שהיה לי כוח להמשיך את הסיור שלי הלאה. כשהלכתי לשם אני לא ידעתי בדיוק מה אני מחפש, אני לא ידעתי מה אני צריך למצוא, ובאמת לא מצאתי שם שום דבר. רציתי רק למצוא רמזים למה זה המקום הזה, להאם היו שם עוד אנשים. אמרתי לעצמי, אוקיי, אולי יש שם מישהו שהלך לאיבוד ואני יכול להציל אותו ולקחת אותו איתי, אבל לא ראיתי שם שום דבר ואף אחד, עד הרגע שבו שמעתי את הרעשים הבאים, ועד הרגע שכן ראיתי אנשים שם, אבל האנשים האלה היו מאוד מוזרים, וזה היה נראה כאילו הם שייכים למקום. כמובן שלא משכתי יותר מדי תשומת לב, כי אני לא ידעתי אם הם טובים או רעים, אבל בואו תראו מה ראיתי. וואו! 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 מה זה? סולה! איפה נעלמו? מה קורה כאן? אוקיי, אין לי מושג מה בדיוק זה היה. זה היה נראה כאילו הם עובדים שם, או כאילו הם חוקרים את המקום. תכתבו בתגובות מה לדעתכם האנשים האלה עשו. הם פשוט נעלמו לגמרי. עכשיו הקטע שהם נעלמו למקום, אני כאילו עקבתי אחריהם, עקבתי אחרי הרעשים שלהם, ואז ברגע אחד הרעשים שלהם פשוט הופסקו, נקטעו, וכשהגעתי למקום שממנו הרעשים נקטעו, פשוט הגעתי למבוי סתום. אני חושב ששמעתי עוד קולות מכאן, מה זה המקום הזה? אוקיי, אני חושב ששמעתי קולות מהמקום הזה, וואו, זה אולם. מסתבר זה אולם, אין לי מושג מה עושים פה באולם הזה, נראה כאילו יש שם ספסלים, ושפה, וואו, מה זה? מה זה? זה כל מיני דברים שרופים כאלה? עכשיו יש סברה נוספת, תיאוריה נוספת, שהקירות, שהמקום הזה, שהבקרומס הוא חי, כלומר הקירות חיים תמידית, הקירות משתנים, החלל משתנה בהתאם למי שנמצא בפנים. כשאני עושה אחד ועוד אחד, אני חושב שככל שהבן אדם נמצא שם יותר מבולבל ויותר
מפוחד, ככה המקום משתנה מהר יותר כדי לבלבל אותך, כדי לגרום לך להיות יותר ויותר מפוחד. כשהמשכתי ללכת בתוך הבקרומס, זה היה בערך שעתיים לתוך ההליכה שלי, נתקלתי בכל מיני דברים משרדיים, שולחנות, והכל היה מאוד מאוד עזוב ונטוש. אני לא יודע למה דווקא משרדים, אבל אז אני שמעתי את הרעש הבא. אני חושב שיש משהו מאחוריי, או שאני לא יודע מה זה הרעש הזה, אבל... רגע, אני חייב לעוף מפה. מה שראיתי עוקב אחריי, ושהבקרומס הוא חי, כלומר הקירות חיים. נפשי, לא יכולתי לעצור לרגע. מצד אחד הרגליים שלי לא זזו מרוב פחד, מצד שני הייתי חייב לברוח משם כמה שיותר, כי אני הרגשתי שהדבר הזה, שהיצור הזה, שהרובוט הזה, ש-whatever, הדבר הזה שהיה שם, לא רצה בטובתי. אז בעצם סוג של טיול במקום שמאוד סקרן אותי, זה הפך לבריחה הישרדותית. אני פשוט הלכתי, אני פשוט רצתי לכל מקום, ממחסה למחסה, עד שבסופו של דבר לא שמעתי את היצור הזה, ולכן ידעתי שהוא כבר לא קרוב אליי. אבל מדי פעם כן היו כל מיני סירנות, או כל מיני אזעקות מסוימות שלא ידעתי מה הן אומרות, לא ידעתי מה המשמעות שלהם, אבל זה בהחלט הפחיד אותי, וכל פעם שהיה דבר כזה פשוט התחבאתי מאחורי קיר או מתחת לאיזה שולחן נטוש או באיזה כוך שיכולתי להיות עם הגב אליו, כדי לוודא ששום דבר או אף אחד לא עוקב אחריי. ואז באיזשהו שלב אני הייתי שם הרבה שעות, אני כבר לא יודע כמה, אני ממש איבדתי את הזמן, את תחושת הזמן. באיזשהו שלב מצאתי שולחן משרדים, השכבתי תחתיו ופשוט נרדמתי. עכשיו, אני לא יודע להגיד לכם אם נרדמתי כי הייתי עייף נפשית מכל מה שקרה לי שם, או אם נרדמתי כי המקום הזה פשוט אי אפשר היה לנשום בו, או אולי הזרימו לי שם משהו דרך הפתח של המזגנים שלא עבד, אין לי מושג, או דרך הפתח של התאורה, אני לא יודע. אחרי שקמתי, אבל מה שכן, הייתי מלא באנרגיה ויכולתי להמשיך את הסיבוב שלי שם. אני כבר הייתי מאוד מפוחד, לא הבנתי למה אני נרדמתי, ולא הבנתי איפה אני נמצא כשקמתי, כי הייתי מאוד מבולבל. התחלתי לפחד שאני אהיה אחד מאלה שלא חוזרים הביתה, וואלה, שאני הולך להישאר במקום הזה לנצח. ככה זה הרגיש, ככה זה היה נראה. בדיוק באותו אופן אני חושב שאותם אנשים עם החליפות שראיתם נעלמו, כי כשאני הגעתי לשם היה שם רק קיר. בגלל זה אני חושב שהמקום הזה משתנה וממש חי בעצמו. אז הלכתי כמו שאתם רואים, התחלתי קצת להילחץ, אז התחלתי לרוץ וללכת מהר יותר, שוב שמעתי את האזעקות, למזלי היצור הזה לא הופיע שוב, ואז סוף סוף אני ראיתי אור. התקרבתי לאור הזה, זה היה אור אחר, משהו שהרגיש לי נכון ללכת אליו, וחברים, זאת הייתה המעלית שחיכתה לי עם דלתות פתוחות. עפתי לשם, רצתי לשם, ובדיוק איך שאני רץ לשם, שמעתי את היצור הזה צורח עוד פעם, אבל אני לחצתי מהר אותה קומה שאני רציתי ללכת, ולמזלי הדלת נסגרה, ועליתי לאותה קומה וחזרתי ללובי. וברגע שיצאתי מהמעלית אני פשוט נשקתי את הרצפה. אני הצטערתי שאני עשיתי את זה לעצמי. זהו, אבל חברים, יצאתי משם בסוף והכל טוב והכל בסדר, וכל כך שמחתי כי תיעדתי את הבקרומס פעם ראשונה, תיעוד בכורה כאן בישראל. אז חברים, תכתבו בתגובות מה לדעתכם. לא. עכשיו בבקרומס, חדרים אחוריים. אנשים מספרים שזה כאילו מבוך חדרים אין סופי, שהוא עובר בין עולמות ואתה יכול איכשהו להשתגר בין חדרים, להגיע לכל מיני עולמות אחרים דרכו. אבל זה לא הכל אנשים, יש בעולם הזה איזושהי מפלצת, אני לא יודע איך קוראים לה, אבל היא לא אוהבת שאנחנו מסתובבים בעולם הזה. עכשיו אנשים, אני לא בטוח מה המטרה שלנו פה, אני חושב שאנחנו צריכים איכשהו לברוח מהעולם הזה. כרגע די שקט פה, אני לא רואה סימן חיים, אז בואו פשוט נסתובב לנו. צריכים איכשהו למצוא איזה פורטל לדעתי. אני די בטוח ששמעתי. מה זה היה?
אני לא אוהב את זה בכלל. אומייגאד, זה דפק לי ג'אמפסקר. וואו, לא הייתי מוכן לזה. זה פה, זה רוץ. זה פה מאחוריי, אני לא מסתכל אחורה, מרגיש לי שאני רץ במעגל, אומייגאד. לא. איך אני בורח מהדבר הזה? לא. אנשים, לאיזה כיוון אני הולך? מה קורה פה? זה פה. רק שאני לא אבוא על מבוי סתום. אנשים, אני לא אוהב את זה בכלל. איך אני בורח מהמקום הזה? הבן